שלום לכל התלמידים. אנחנו מתחילים את הלימוד שלנו להיום. זה לימוד שהוא כבר בשלב המתקדם של ספר יהושע. אנחנו בעצם אחרי הקרבות העיקריים, המלחמות העיקריות. הפרקים שאנחנו נלמד הם י"ג עד ט"ו. הארץ הנשארת ונחלת יהודה, כלומר השלבים שבהם כבר בני ישראל מתחילים להגיע לנחלות שלהם. לי קוראים יזהר פינטוס ואני מאוד מאוד אשמח את הלימוד הזה לקיים אותו ביחד איתכם. אז מה נלמד היום? אנחנו נעשה איזה סיכום קצר של הקרבות עד כה. אנחנו נגיע לשלב של הארץ הנשארת, ואנחנו נבין מה זה המושג הזה, הארץ הנשארת. איך זה יכול להיות הארץ הנשארת? אמרנו שכל הארץ בשליטתו של יהושע, אז נדבר על זה. ואחר כך נדבר על סיפור מיוחד שקשור לשבט יהודה. אז מה אנחנו מביאים לשיעור? מחברת, כלי כתיבה ואת ספר יהושע, או ספר יהושע בפני עצמו, או בתוך תנ"ך שלם, איך שנוח לכם. בואו נתארגן עם זה ונביא את הציוד. טוב, יישר כוח לכל מי שיתארגן עם הציוד. יהיה לנו בהמשך קצת כתיבה היום. בואו נתקדם. ספר יהושע פרק ג' הארץ הנשארת. זו הכותרת שלנו, ואמרנו שזו כותרת קצת מפתיעה. כי בעצם המלחמות שראינו אותן, מלחמות בדרום ובצפון, שבהם יהושע בעצם הצליח להביס, לנצח את כל אויביו, המלחמות האלה הסתיימו, ואפילו מתארים לנו, תיארנו את זה בשיעור הקודם, שהארץ שקטה ממלחמה, עוד מעט נראה את זה בשקופית בפני עצמה. אני מזכיר את הסיכום, את הסוף של הפרק הקודם, ויקח יהושע את כל הארץ הזאת, והנה הפירוט, ההר, הרי יהודה, ואת כל הנגב, האזור הדרומי, ואת כל ארץ הגושן, שזה הכיוון של כבר כלפי מצרים, אזור שנקרא היום עזה, ואת השפלה, שפלת יהודה, כן? שזה האזור שבין ירושלים לבין אזור החוף. וגם את הערבה, את ברכת הירדן, כולה הוא לקח, כבש במלחמה של מלכי הצפון. ואת הר ישראל ושפלתו, שזה אמצע וצפון רצועת ההר שלנו. אז מה נשאר? מה נשאר? מה זה הארץ הנשארת? הרי סופר לנו בפרק הקודם, והארץ שקטה ממלחמה, והוא אפילו סיפר את זה לכל שבטי ישראל, שסיימנו את שלב כיבוש הארץ. אז בואו ננסה להבין מה הולך פה. יהושע הוא כבר בשלב מתקדם של החיים שלו. מי שמכיר את הסיפורים מהחומשים יודע שיהושע היה הרמטכ"ל של משה עוד בימים, שקצת אחרי קריאת ים סוף היה להם קרב ברפידים עם העמלקים, הוא פיקד על הקרב הזה. הסיפור של המרגלים, גם יהושע היה חלק ממנו. יהושע זה אדם שעבר את כל המסעות של בני ישראל במדבר, וכבר אז הוא היה אדם בוגר, הוא לא עבר אותם כילד. אחרי זה, את כל השלב של הגעה לארץ והובלת העם במלחמה, שזה לקח עוד כמה שנים. בקיצור, הוא עכשיו אדם שכבר די זקן, ויהושע זקן בא בימים. ביטוי כזה שבמקרא גם שמענו אותו על אברהם. אברהם זקן בא בימים. זאת אומרת, כבר עברו עליו ימים רבים. ויאמר אדוני אליו, אתה זקנת, באת בימים, והארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. יש עוד הרבה עבודה של מה שנקרא להוריש. פה על הלוח כתבתי, לרשת את הארץ, זה לא רק לנצח במלחמה, שמישהו שבא ומתקיף, מצליחים להדוף אותו. זה מה שנקרא שליטה במרחב, אבל זה לא ממש סיום הכיבוש ברמה שבו באמת אפשר גם להתיישב באזור. לכבוש אזור ולהתיישב בו, במקרא קוראים לזה לרשת את הארץ. אז אנחנו נראה, הארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה, אוקיי, כיצד זה ייתכן? הייתי רוצה שתכתבו, לפי מה שהבנתם מההסבר, במחברת, הסבר קצר, מה זה נקרא שהארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה, אף על פי שיהושע כבר
כבש אותה. 30 שניות. מה זה? והארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. איך זה שנשאר הרבה מאוד עבודה של כיבוש הארץ? אז בואו נעשה רגע סדר. יש לנו שני סוגי כיבוש. כיבוש אחד, כיבוש כללי. קבלה, השגת שליטה במרחב מול צבאות האויב. זה מה שעשה יהושע במלחמת מלכי הדרום, במלחמת מלכי הצפון. באו אליו חמישה מלכים מדרום, ערך איתם קרבות, הביס את כולם, לא יעזו יותר להתקיף אותו, והמלחמה כזאת נגמרת בסוג של מה שקוראים בימינו, הפסקת אש, אין יותר, הצד השני יותר לא מתקיף, אז זהו, זה נקרא כיבוש. אבל יש לנו רמה של כיבוש של כוחות אויב קטנים שנשארו לגיר בתוך הערים. זה לא שאם יהושע כבש נניח את כל אזור הדרום מול המלכים שעמדו מולו, זה אומר שהוא נמצא בתוך הערים. בתוך הערים גרים עדיין העמים שחיו שם, ובין הערים אולי יש גם איזה שהם עוד כפרים, ויש עוד אנשים שיכולים אפילו אולי לאחוז בנשק, אבל כרגע הם לא מתקיפים אותו, והוא נמצא שם בשליטה, שליטה על כל הארץ. זה נכון שיש לו שליטה על הארץ, אבל עוד בני ישראל עוד לא חיים שם, הוא עוד לא חילק להם את הנחלות, וגם כשהוא יחלק להם את הנחלות, כנראה שהם יצטרכו לעשות שם איזה שהם פעולות מלחמתיות, כדי בעצם להגיע לשליטה מלאה ולהיות מסוגלים, לגור גם במקומות האלה ובאזורים האלה בצורה בטוחה. אז אם זה המצב, אולי צריך לשאול האם הייתה פה איזו טעות בתוכניות? מה? הוא כבר היה אמור לסיים לכבוש את הארץ ולא לגמרי כבש אותה? ופתאום התברר שיש כל מיני יישובים שבהם נמצאים אויבים שיכולים אפילו אולי להיות בשבילו איזושהי סכנה? מה הולך פה? הרי קראנו שהשם היה איתו, וגם הבטיח את זה לבני ישראל עוד לפני שהתחילו המלחמות האלה, שהשם יעזור להם לכבוש את כל הארץ. אז הם כבשו, אבל לא מספיק. מה בדיוק קרה פה? אז בואו נסתכל יותר לעומק בספר שמות. ספר שמות פרק כ"ג. אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, עוד כשהם היו במדבר, עוד שיהושע היה הרבה יותר צעיר, ומשה הוא היה המנהיג, והוא אומר להם, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך, בדרך. אתם תראו שכשאתם תצאו לקרבות האלה, כשאתם תיכנסו לארץ, אתם תרגישו כאילו יש איזה מלאך השם שסולל את הדרך לפניכם, שמפלס לכם את הדרך. והביאך אליהם אורי והכנעני ועוד שמות של עמים שכבר עסקנו להם בהם בשיעורים קודמים. והכחדתיו אותם עמים שדיברנו בשיעורים קודמים, מי ששמע על תרבותם הרעה והאכזרית, אותם אתם בקלי קלות תשמידו אותם ותכחידו אותם. לא תשתחווה לאלוהיהם ולאותה עובדם, אל תביאו תהפכו להיות כמוהם עובדי אלילים, ולא תעשה כמעשיהם, המעשים האכזריים והלא מוסריים והמושחתים שלהם. אתם לא תאמצו את התרבות הזאת אליכם, לא בשביל זה באתם לארץ, באתם להיות ללכת באור השם, בדרך השם, בדרך התורה. ועבדתם את אדוני אלוהיכם וברך את לחמך ואת ממך, כל דבר כל עדתם נאמנים להשם, ברכה תהיה בכל הפרנסה, בלחם, בכמות של הגשמים שתרד, הכל יהיה מצוין, וגם במלחמות, והמותי, זאת אומרת, אני אהפוך את כולם להמומים, אני אהמם את כל העם אשר תבוא בהם, זאת אומרת, כל העמים שיבואו להילחם נגדכם, יהיו בהלם, כמו שראינו בתיאורים של המלחמות, שהם פשוט לא ידעו מה לעשות, ומהר מאוד הפסידו. ונתתי את כל אויביך אליך עורף, כלומר, הם יברחו, הם יסתובבו ויברחו. אז זה באמת מה שקרה בקרבות של יהושע. אבל השם אומר לבני ישראל בספר שמות, באותה פעם שהוא סיפר, אמר להם שזה מה שהולך להיות, לא אגרשנו מפניך בשנה אחת. לא שבבת אחת גם כל האנשים האלה יעלמו לחלוטין. למה? יש לזה סיבה. זה נובע מחשש מסוים, שהשם לא רוצה שהחשש הזה יתממש. פן, ככה במקרא כל פעם שיש חשש זה פן, פן תהיה הארץ שממה, ורבה עליך חיית השדה. אם תארו לכם שבאוגוסט פוקוס אחד, מהר מאוד, כל העמים האלה היו לגמרי לגמרי נעלמים. אז בני ישראל הייתה להם פתאום ארץ ענקית, שאת חלק מהשטחים האלה הם בכלל לא היו מתחילים ליישב ולגור ולבנות בהם בתים. אז הכל היה הופך לאיזה מין אזור של
חיות רעות, חיות טורפות, וזה לא היה מקום שהיה להם יותר בטוח או יותר טוב להיות בו, וללכת גם בדרכים שבין הערים. אז אומר השם לבני ישראל, תדעו לכם שזה לא יהיה בבת אחת. מעט מעט אגרשנו מפניך. בני ישראל תהיה להם שליטה על אזורים מסוימים, יהיו גם אזורים מובלעות, אזורים באמצע, שהם יהיו לא בשליטתם, וזה בכוונה. כי הדברים נעשים בתהליך שלב אחרי שלב. עד אשר תפרה ונחלת את הארץ, עד שיוולדו לכם עוד ועוד ילדים, וכל משפחה תתרחב, וכל שבט יתפוס עוד אזור ועוד שטח, ואולי יעשה עוד אזור חקלאי שם, ועוד יקים איזה עיר חדשה שם, ולאט לאט לאט יתפוס את השליטה על האזורים האחרים. בינתיים, אותם עמים נמצאים, וזה ניסיון לבני ישראל לא להיות מושפעים מהתרבות שלהם. זה אולי גם חלק מניסיון שהשם רוצה להעמיד אותם, אבל השלבים והתהליכים שבהם לאט לאט בני ישראל משתלטים על הארץ, הם לפי התוכנית האלוקית הראשונית שהייתה עוד מלפני, עוד מימי משה רבנו. אז הארץ הנשארת, בואו נקרא קצת חלק מהקטע הזה שמתאר את הארץ הנשארת. זאת הארץ הנשארת. כל גלילות הפלישתים וכל הגשורי, גלילה זה אזור מסוים, אזור של כמה יישובים. אזור של פלישתים שנמצאים אי שם ברצועת החוף, באזור אשדוד. אני קצת מדלג, מתארים שם תארים שלהם, ופסוק ד' מתימן כל ארץ הכנעני, ומערה אשר הצידונים עד אפקה, עד גבול האמורי. זה גם אזור מסוים של כנענים. ויש אזור נוסף, כל אזור צידונים. צידון זה בימינו, זה ממש כבר לתוך לבנון. האזור הזה היה עם צידונים, והעם הזה יהושע עוד לא כבש אותם לגמרי. יהיה אזור שלם, שאתם תראו אותו, אזור פלישתים ואזור צידונים, שזה מחכה לכם להמשך, לעתיד. אנוכי אורישה מפני בני ישראל, רק הפילה לישראל ונחלה כאשר ציוויתיך. כלומר, תחלק את האזורים, תפיל גורל על האזורים האלה, ובני ישראל ידעו כל שבט איזה אזור מיועד לאנשיו של אותו שבט. ואתה, אומר השם ליהושע, כלומר עכשיו, חלק את הארץ הזאת בנחלה לתשעת השבטים וחצי השבט המנשה. אז הכותרת שלנו של השקופית הזאת היא טעות בחשבון. אני לא יודע, אני מכיר מסוד ימי יעקב אבינו של בני ישראל הם 12, בניו של יעקב הם 12 ויש לנו 12 שבטים. אז איך פתאום תשעה שבטים וחצי שבט המנשה? אז כמובן לא מדובר בטעות חשבון, אלא מדובר ב... דבר שאנחנו עוד רגע נגלה אותו. אולי מישהו מכם זוכר שיעורי פרשת שבוע או שיעורים אחרים שנוגעים בנושא. אם לא, הנה ההסבר. בני ישראל, לפני שנכנסו לארץ ישראל, לפני שחצה יהושע את הירדן, היו במקום שנמצא ממזרח לירדן. הם התכוונו להגיע, הם הגיעו, הם הקיפו את כל את הארץ מדרום, מאזור ים סוף גם. עשו את כל המסלול והגיעו לערבות מואב, האזור שנמצא בין ים המלח לבין הכנרת, יותר קרוב לים המלח, אבל הם רצו להיכנס לארץ, והיו עמים שיצאו נגדם למלחמה, עוד לפני בכלל שהם רצו להילחם. חלק מהעמים האלה הם ביקשו מהם אפשרות מעבר, ובמקום שיתנו להם אפשרות, היו מוכנים אפילו שיגדירו להם בדיוק איפה ללכת, ואמרו אנחנו לא ניקח לא מהמים שלכם, לא מכלום, אבל העמים האלה יצאו נגדם למלחמה. העמים האלה זה המואבים, העמים שנמצאים, ממזרח לארץ שלנו, בארץ שנקראת היום ירדן. עבר הירדן המזרחי זה נקרא, מה שמעבר לירדן, הצד השני של הירדן, הצד המזרחי של הירדן. הנה תמונה של הירדן במקום שבו הוא נשפך אל הכנרת. יש מקום כזה. וממזרח לו זה נקרא עבר הירדן המזרחי. והנה עוד תמונה שצולמה מתוך השטח של הארץ שלנו, מהכביש של הבקעה. מסתכלים מזרחה, ורואים את ארץ ירדן. אלה הרי מואב. ואומר השם ליהושע, חלק את הארץ הזאת ונחלה לתשעת השבטים וחצי השבט המנשה. למה? כי כשבני ישראל כבשו את השטחים האלה, לאחר אותם מלחמות שבכלל הם לא היו מעוניינים בהם ולא יזמו אותם, פתאום השם נתן להם הצלחה מאוד גדולה במלחמות האלה, ושניים וחצי שבטים קיבלו
את האזור הזה, כי השבטים האלה מאוד מאוד ביקשו ממשה להישאר שם עם הצאן שלהם, הם הרגישו שזה המקום שטוב להם. בהתחלה משה אמר, מה, לא תהיו נאמנים לכלל עם ישראל, לא תהיו ביחד עם כולם, לא תעזרו לנו לכבוש את הארץ. אז הם סיכמו שהם ילכו חלוצים, והם יעשו את מה שהם הבטיחו למשה, ואכן בימי יהושע ככה הם עשו, הם היו הכוח הראשון שיוצא למלחמה. אבל השבטים האלה כבר הייתה להם נחלה, ולכן נשארו רק 9.5 שבטים באזור שמעבר, שבעבר הירדן המערבי. אז בעבר הירדן המזרחי, בקצרה אני מסביר, ויתן משה למטה בני ראובן למשפחותם, ויהי להם הגבול מהרוער אשר על שפת נחל ארנון. זאת אומרת, הספר הכתוב, ספר יהושע, מתאר לנו בדיוק איפה הגבול שלהם, בלי לסרטט סרטוטים, רק במילים. אנחנו נראה את זה גם בנחלות של שבטים אחרים בספר יהושע. מסבירים לנו מאיפה עד איפה, נקודות, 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 שהם הנקודות, שאם נחבר את הנקודות האלה, זה הקו של האזור של אותו שבט. אז למשל, בני ישראל, יש להם גבול שמתחיל מאזור, אוקיי, שבט ראובן, הגבול שלהם מהרוער אשר על שפת נחל ארנון, יש נחל שנקרא ארנון, כולם יודעים איפה הוא, הוא מתחבר לים המלח. אז יש עיר שנקראת הרוער, היא החלק הדרומי של שבט ראובן. מדרום לה זה כבר לא בשליטה שלהם. אז מהרוער אשר על שפת נחל ארנון, ועד אזור חשבון. כל האזור הזה זה אזור של ראובן. יש שם אחר כך, אנחנו מדלגים פה כמה פסוקים, מטה גד, יש לו גם, מטה זה שבט, מטה גד יש לו מחשבון, אותה עיר שזה העיר הצפונית ביותר של ראובן, אז משם וצפונה זה של גד, עד לאן? עד רמת המצפה ועד אזור מחניים, שזה ככה באזור שהוא מדרום לכינרת. נתנו להם גם כן סימון מאיפה עד איפה שבט גד, ואילו חצי שבט המנשה, רק חצי מהשבט הזה, שגם כן ביקשו, היו ביחד עם אחיהם, בני גד וראובן, שרצו את האזור המזרחי, עבר הירדן המזרחי. אז גם להם, הגדירו להם ממחניים, אותה עיר שאמרנו שהיא הצפונית ביותר באזור גד, עד לאזור הגולן, הבשן. וכך ניתנה הנחלה הזאת לכל אותם 2.5 השבטים. ואנחנו רואים שיהושע מתבקש על ידי השם, לקחת את כל החלק של הארץ שעכשיו הוא כבש, חוץ מאזור עבר הירדן המזרחי, אזור עבר הירדן המערבי, איפה שאנחנו היום חיים, ופשוט הוא צריך לפעול כמנהיג, להוביל, להגיד, חבר'ה, סיימנו את המלחמות, זה לא סוף העבודה, אף אחד לא מתפזר לשום מקום, אנחנו לא נחיה פה באיזשהו בלגן, צריך להגדיר כל שבט איזה אזור הוא מקבל. אנחנו רואים שיהושע כבר בזקנותו, עדיין אנשים נשמעים לו, הוא עדיין מוביל, הוא עדיין עושה את המהלכים, פועל כמו שראש ממשלה או מלך או נשיא מוביל את העם שלו. דיברנו היום על הסיכום של המלחמות, ראינו ככה את המפה, מה תחת הנהגתו של יהושע. והנה נקודת מפנה בחייו ובספר שלנו, זה כבר לא הכיבוש הכללי של הארץ, אלא יהושע צריך להתכונן לימים שיבואו גם אחריו, אחרי שהוא כבר יהיה זקן ואחרי שהוא נפטר, השם אומר לו, באת בימים, אתה כבר ימיך מגיעים לשלב המאוחר שלהם, והוא רוצה שהשבטים ימשיכו לפעול ולעשות מה שצריך, כדי שבאמת יהיה לכל אחד את האזור שלו, והוא יסיים את כיבוש הארץ, וידע מה הוא עושה ואיפה הוא חי. אז את הדבר הזה הוא מטיל על השבטים, הוא עושה את חלוקת הארץ לפני מותו, כדי שזה אנשים שנאמנים לו, ידעו שזה, יש לדבר הזה תוקף, יש לדבר הזה עוצמה להחלטות שהתקבלו מימי יהושע, ושלא פתאום יהפוך כל האזור הזה לאזור שחיים בו שבטים שבטים, שאין ביניהם שום קשר ואין ביניהם תאום. אז זה החלק הראשון של השיעור שלנו. אנחנו נשמע רגע את ההמנון של ספר יהושע, כמו שאנחנו עושים בכל שיעור, ולאחר מכן אנחנו נדבר על אזור נחלת יהודה ועל איך נעשתה בדיוק חלוקת השבטים. חלוקה כללית של השבטים, ואחר כך נתמקד ביהודה. אז בואו נשמע את ההמנון. נסיגות, נפגעים ונחמות, נעקוב במפה,
מציירת המסלול, עלייה ירידה, מישור ועוד ביטול. הגענו אל הארץ ממקום מדבר שממה, הנוף משתנה אבל לא הנשמה. אחרי ממשנים הכל מתחיל בנו, בשיעור ונביא על יהושע אבינו. נשלח מרגלים לגשש מה המצב, אצל גברת לא מסברת שקוראים לרחב. נחצה הירדן, שם סופים בגענו, בעקבות המנהיג יהושע אבינו. עם אויבינו מסתגרים בתוך חומה כמו שבלול, נתפלל, נשתדל, והשם מחוץ הגבול. ואם הם חזקים, ניצור אצלם מבלבול, נציב מערב, נעשה שם תעלול. לשם אליה מוח חזקה ולא תופר, בין קולות המשחמה, ישמע גם כל שופר. למד אלף מלאכים, התאחדו כולם ביחד, נגד עם אחד קטן, אשר לא יודע פחד. הגענו אל הארץ ממקום מדבר שממה, הנוף משתנה אבל לא הנשמה. אחרי ממשנים הכל מתחיל בנו, בשיעור ונביא על יהושע אבינו. אוקיי, המשכו של הסיפור שלנו, אמרנו שיהושע מחלק את הנחלות, בואו נראה איך זה מתבצע בפועל. איך בכלל מחלקים קרקע? אוקיי, נגיד שיש איזשהו שטח שלם, וצריך להגיד שכל אחד יתמקם באזור שלו. למה שאני אהיה בדרום, ואתה יותר מצפון, ואתה יותר בצד המזרחי, ולא אחרת? למה כך ולא אחרת? איך בכלל מחליטים את ההחלטה הזאת? אז אני רוצה, לפני שממש נתאר מה היה בימי יהושע, לקחת אתכם לתקופה קצת אחרת. תקופה שבה התחילו להגיע אנשים שהתיישבו באזור של תל אביב, ועוד לא קראו לזה תל אביב, והם עוד לא ממש הקימו, אבל הם התחילו להגיע לאזור הזה. אז זה הסיפור, היו 66 משפחות ששייכות לארגון שנקרא אחוזת בית. התאגדו ביחד, יהודים שבאו מאירופה, והמשפחות האלה החליטו להקים את המקום הזה, זה היה פשוט אזור שממה, חוף הים, רואים חול וחול וים. זה מה שראו. והם היו צריכים לחלק את הקרקע. הם ידעו שהקרקע היא ממקום, מקום זה עד מקום זה. הם קיבלו את הקרקעות האלה. ומה הם עשו? איך הם יעשו את החלוקה? הם עשו הגרלה. איך עושים הגרלה כזאת? מה, איפה עובר כל קו? אז אמרו, נחלק ל-66 נחלות קטנות, שמתאימה כל אחת למשפחה. ניקח את השטח, נחלק אותו באיזושהי צורה, נסרטט את זה. על דף או באיזושהי דרך, ואת כל חלקה יהיה לה מספר. חלקה מספר 1, חלקה מספר 2, ואת המספר הזה נכתוב על צדף. היו המון צדפים, חוף הים, המון צדפים. לקחו צדף, כתבו 1, לקחו צדף, כתבו 2, ועל המפה גם מספרו את זה. ואחר כך עשו עוד הרימה של צדפים אחרת, שכתוב את השמות של המשפחות. זה עוד משפחת כהן, משפחת לוי, משפחת ישראלי. כל אחד כתבו. והיו להם 66 צדפים כאלה, 66 כאלה. לקח האיש שם אחד מהאנשים של המובילים, של המארגנים, של קבוצת משפחות הזאת, הרים צדף אחד, יצא לו 5, יצא לו פה משפחת פלוני, 5 של פלוני, אתם בחלקה הזאת, זה מהיום שלכם. הרים עוד צדף, יצא לו 13, עוד שם משפחה, זה שלכם, וככה, הוא חילקו את כל הנחלות בלי שיהיו אחר כך ויכוחים. כי תמיד אחד יכול להגיד, זה יותר מוצא חן בעיניי, פחות מוצא חן. אבל אם זה יצא בגורל, באיזשהו מקום זה משקיט את כל הוויכוחים ואת כל התלונות שיכולות להיות לאנשים. אז הנה התמונה הזאת, תמונה שאיזה מישהו שהיה שם ככה צילם, עם המצלמות של פעם, הגיע לשם איכשהו מצלמה על המקום הזה שבאמת נראה שהוא מקום, ובזכות זה שמישהו הצליח לצלם את התמונה, אז יש עד היום את התמונה הזאת, שהיא אחת התמונות המפורסמות של ההיסטוריה של ההתיישבות היהודית בארץ ישראל. עכשיו אני שואל אתכם, איך מתחלקים לחדרים כשיש טיול שנתי? נגיד שיש טיול שנתי וצריך לחלק חדרים. קחו 2 דקות, תחשבו, תציעו רעיונות. מעכשיו.
אוקיי, אז איך מחלקים חדרים כשיש טיול שנתי? איך מחלקים מקומות בכיתה? אני בטוח שהייתם כבר במצבים האלה, כי תמיד בבית ספר כשיש כיתה עם הרבה ילדים, אז יש משהו שצריך לחלק אותו. לפעמים אפילו מתווכחים מי יקבל ראשון, מי יקבל שני, את החתיכות מהעוגה או משהו כזה. אז אפשר לתת, אם יש למישהו איזה קדימות, להחליט שהוא יכול לבחור ראשון, לפעמים עושים הגרלה רק של מספרים מי יבחר ראשון משני, ואפשר פשוט להגריל, למספר את מה שיש לנו לחלק, ולעשות איזה הגרלה של שם ומספר. אז אנחנו נראה איך זה יתבצע בימי יהושע. זה היה בצורה דומה, אבל שונה. מיד מיד נראה את זה. כיצד בוצע החלוקה? ספר יהושע, פרק י' ד', אנחנו מתחילים מתחילת הפרק. ולאשר נחלו בני ישראל בארץ כנען, אשר נחלו אותם אל עזר הכהן ויהושע בן נון. אל עזר, נכדו של אהרון, הוא היה הכהן הגדול, והוא עמד שמה ביחד עם יהושע, איתם עמדו ראשי אבות המתות לבני ישראל. זאת אומרת, אחד נציג מכל מטה, מכל שבט, ובגורל נחלתם, כאשר ציווה אדוני ביד משה לתשעת המתות וחצי המטה, זאת אומרת, לתשעה וחצי השבטים שגרים מעבר, בעבר המערבי של הירדן, אז איך הוא עשה את זה? יהושע בן נון בעצם עמד שמה, קודם כל לא לבד, הוא לקח איתו את המנהיגים של העם, מנהיגי השבטים והכהן הגדול, והשם הנחה אותו מה לעשות. השם אמר שזה יהיה בגורל, אבל גורל הזה הוא על פי השם וברוח הקודש, עוד רגע נראה את התיאור, אוקיי? הם עומדים שם ומחלקים את הארץ, רושמים דברים ויוצרים את החלוקה הזאת. איך בוצע החלוקה? חכמנו בגמרא, זה לא כתוב בתנ"ך מה שאני מקריא לכם עכשיו, מתארים איך הדבר הזה התבצע. והגורל היה על פי רוח הקודש. אלעזר הכהן היה מלובש, לא בגמרא, בתלמוד, בכתבי התלמוד. אלעזר הכהן היה מלובש באורים ותומים ואומר ברוח הקודש. הוא היה עם האורים והתומים החושן, עם 12 אבנים, והיה אומר, והדיבור שלו היה דיבור שיש בו השראה אלוקית. אם שבט פלוני, זאת אומרת שבט מסוים, שבט גד, לא גד, גד אמרנו בעבר הירדן המזרחי, נניח שבט זבולון, אוקיי, אם שבט זבולון עולה, תחום זור מסוים עולה עמו. והשבטים היו כתובים ב-12 פתקים, ו-12 גבולים ב-12 פתקים. כלומר, 12 אזורים שכל אחד מהם מוגדר, כבר יודעים מהו, וגם השמות של השבטים, והם היו מגרילים את זה, ובללום, כלומר, ערבבו אותם, עשו ערבוב, כמו עם הקלפים, כשאתם משחקים בבית קלפים, ערבבו בקלפי, והנשיא מכניס ידו בתוכו, ונוטל שני פתקים, פתק ופתק שני, עולה בידו פתק של שם שבטו, ופתק של גבול המפורש לו, זה שפרשו לו את מה רצון השם על ידי הגורל הזה, כך מתואר בגמרא ובבטרה. רוחות השמיים, בואו נזכר, אנחנו רגילים להגיד דרום, צפון, מזרח, מערב. אבל בתנ"ך יש לנו כינויים שונים לרוחות השמיים האלה. לפעמים גם משתמשים במילים צפון או דרום, אבל הרבה פעמים משתמשים במילים אחרות, בואו נזכר. צפון נקראת שמאל, אני אסביר. אדם פעם בימים עברו היה עומד ופניו אל עבר קדם, אל עבר המקום שממנו זורחת השמש, קדמה מזרחה. אז משמאלו נמצאת הצפון. ויש מקומות גם בספר בראשית, אומרים למשל, משמאל לדמשק, הכוונה מצפון לדמשק. דרום נקראת נגב, או ימין, או תימן, נגבה תימנה, זה אל הנגב, אל הדרום, אל האזור הימני, אמרנו ששמאל זה צפון, תימן זה מלשון ימין, מלשון ימין. לכן גם ארץ תימן, שהיא באיזשהו מקום מדברי דרומי, נקראת ארץ תימן, מלשון ימין. ויש לנו את פאת קדם, המזרח, קדמה זה ללכת מזרחה, ומערב, ימה. מכירים את השיר? ופרצת ימה וקדמה צפונה ונהגבה, קדמה, מזרחה. צפונה זה צפונה, ימה זה מערבה, נגבה זה דרומה. אז עכשיו כשקצת נזכרנו במושגים האלה של רוחות השמיים, בואו נתקדם ונראה איפה נחלת שבט יהודה. אז בתוך הפסוקים, זה לא הפסוקים פה במלואם, כתבתי אותם קצת בדילוגים, והיה גבול נחלת שבט יהודה מצפון, מלשון הים מקצה הירדן, נראה את זה עוד רגע, אל כתף היבוסי, מנגב היא ירושלים. יש לנו את אזור ירושלים, זה נקרא החלק הצפוני של יהודה, אז זה רצועה שלמה שמסבירים לנו שמהירדן, נהר הירדן שנמצא מצפון לים המלח, דרך אזור ירושלים,
והיו תוצאות הגבול ימה, זאת אומרת, עד האזור המערבי ביותר של, של, של נחלת יהודה. שעוד מעט נראה בדיוק, בדיוק מה, מה הגבול המערבי, תעקבו איתי. בדרום, מקצה ים המלח, מן הלשון הפונה נגבה, כן? מהאזור של הלשון של ים המלח, ועבר צינה, יש מקום שנקרא צין, נחל צין מדרום לבאר שבע, ויצא נחל מצרים, יש איזשהו גבול, שהגבול גם מסומן על ידי הקו של הנחל. זו דרך מצוינת לזהות איכן עובר הגבול בין השבטים. מדרום אגב ליהודה היה שבט שמעון. אז הנה דרך שבה התורה, התנך מתאר לנו איך הגבולות האלה, מבלי שבתנך מופיעים סרטוטים וציורים, כמו בימינו שאני מראה לכם כאן בשקופיות יפות כאלה צבעוניות. הוא גבול קדמה ים המלח, אז זה לא קשה גם כן לזהות איפה הגבול המזרחי ביותר של יהודה, והגבול המערבי, ימה, הים הגדול, אוקיי? אז הנה אנחנו רואים את המלבן הזה, הוא לא, כמובן לא מלבן מושלם, אבל איזשהו צירוף של הקווים, שמייצר לנו תמונה מאיפה עד איפה, נחלת שבט יהודה. זו הדרך שבה התנך מתאר אזורי מחייה של שבטים שונים. בגבול יהודה יש לנו מספר ערים מיוחדות. שלוש ערים מיוחדות שלגביהם יש סיפורים מעניינים בספר יהושע. שבטים אחרים, אזורים אחרים, לא תמיד מפורט בדיוק איך לקחו את העיר הזאת, מתי, מי כבש את העיר הזאת, מי היה המוביל בשבט הזה, אבל לגבי שבט יהודה היו כמה סיפורים מיוחדים. עיר אחת, זו חברון, נדבר עליה, מה היה המיוחד בכניסה של בני שבט יהודה אליה. עיר נוספת זו דביר, קריית ספר. והעיר השלישית, העיר ירושלים, שהיא היום בירת ישראל, שדיברנו, הזכרנו אותה בתור אזור גבול צפוני של שבט יהודה. אז הנה שלוש הערים שיש לי לספר לכם עליהם עוד כמה פרטים, קצת יותר מעניינים ומסקרנים. אז באמת, בחברון, התחולל איזשהו קרב שהיה צריך כדי לרשת את חברון, להגיע אליה ולשלוט בה. ובני יהודה באים אל יהושע בגלגל. הם באים אליו וניגש כלב בן יפונה. יכול להיות שהשם הזה מצטלצל לכם מוכר מאיזשהו סיפור ששמעתם מתישהו בחומשי התורה, מהמסע שבני ישראל היו עם משה. מי שלא, אנחנו נעשה לכך איזושהי תזכורת. הרי יהושע בן נון וכלב בן יפונה היו שניהם הצמד של המרגלים, מבין 12 המרגלים, שלא התווכחו עם משה, ולא אמרו שהארץ היא רעה, אלא להפך, אמרו, טובה הארץ מאוד מאוד. לכן, כשנגזר על כל דור המדבר להישאר 40 שנה, ושכולם לאט לאט לאורך השנים נפטרים בזה אחר זה, והם ימותו, ורק הדור הבא ייכנס לארץ ישראל, אז השם אמר, כל זה נכון, מלבד שני אנשים, זולתי כלב בן יפונה ויהושע בן נון, שהיו נאמנים לדרך השם וידעו שאם השם מבטיח את הארץ ואומר שהיא טובה, אז גם אם היו שם כמה דברים מפחידים, כמו זה שראו שם שלושה ענקים וזה נורא הפחיד אותם, הם ידעו, היו רגועים עם האמונה שלהם שכן יימצא לכך פתרון וזה לא סיבה לא להיכנס לארץ. אותם שני אנשים, יהושע בן נון וכלב, זכו שנכנסו לארץ ישראל, כל שאר אותו הדור מתו במדבר. אומר כלב, אתה ידעת את הדבר אשר דיבר אדוני אל משה איש האלוהים על אודותיי ועל אודותיך בקדש ברנע כשהיינו עוד במדבר. בין 40 שנה הוא מזכיר לו את העבר, בין 40 שנה אנוכי בשלוח משה עבד אדוני אותי מקדש ברנע לרגל את הארץ. אתה זוכר, יצאנו למשימת הריגול, הייתי כבר אז בין 40 ונשלחתי למשימת הריגול. והיו אנשים שהתחילו להגיד לכל עם ישראל שזה לא בסדר, מהמרגלים, היינו 12, 10, התחילו להגיד לכולם וליצור שם אווירת פחד וחוסר אמונה ותחושה שסתם משה הביא אותנו למקום לא טוב. וישבע משה ביום ההוא לאמור, אז משה נשבע ואמר, אם לא הארץ אשר דרכה רגלך בא, לך תהיה לנחלה. כלומר, משה אמר שם לשון שבועה שאומרת, אתה תראה שאתה והמשפחה שלך תגורו במקום הזה ששם ממש אתה עצמך היית. ואיפה זה המקום הזה? זה חברון. ואתה, אומר כלב, עכשיו הנה חיה אדוני אותי כאשר דיבר, זה 45 שנה. עברו 45 שנה, אז אם הייתי בן 40, עכשיו אני בן 85 שנה. ואתה יודע משהו יהושע? אתה יודע איך אני מרגיש כשאני קם בבוקר? אני לא מרגיש כמו איזה בן 85 עייף מהחיים. עודני היום חזק כאשר ביום שלוח אותי משה.
ככוחי אז וככוחי אתה למלחמה, לצאת ולצאת ולבוא. זאת אומרת, כמו שאז היה לי את היכולת ללכת קילומטרים רבים, ולעבור מסעות, וגם אפילו לקיים את כל הוויכוחים האלה, ולהתנהג כמו מנהיג, גם היום אני יכול, ואני יכול אפילו להילחם ולצאת ולבוא, כלומר להיות זה שככה הולך לפני כולם, ומחליט את ההחלטות ומנהיג, וכל היכולת הפיקודית. אז הוא אומר, אני רוצה, אני מבקש ממך דבר כזה, בפסוק י' ב', ואתה תנה לי את ההר הזה, אשר דיבר אדוני ביום ההוא. כי אתה שמעת ביום ההוא, כי ענקים שם, וערים גדולות בצורות, אולי אדוני אותי, כלומר יהיה איתי, והורשתים כאשר דיבר אדוני. זה הדיבור של כלב, זו הבקשה המיוחדת של כלב. הוא יכול להגיד, אוקיי, אין בעיה, בן שלי יעשה, מישהו אחר משבט יהודה יעשה, אני רק יבוא, יסתכל, ייתן להם איזו ברכה טובה, ויגיד להם בהצלחה. לא. אני רוצה, כי אם השם מבטיח שאני גם זה שיגיע לשם, ואני אזכה להיכנס ולראות את המקום הזה, אז אני בא, ואני רוצה להיות בקרב הזה של חברון, העיר הזאת שם, וואו, איזה פחד, איזה פחד. אני רוצה להראות להם שגם אני היום בגיל 85 יכול להתמודד עם הדבר הזה, ומבחינתי זה יהיה מה שאומרים בימינו סגירת מעגל. אני רוצה שהסיפור ייסגר כך שאני עצמי אגיע לחברון, ואני אפילו אפקד על הקרב שבו כובשים אותה. אז יהושע באמת בירך אותו ונתן את חברון, לכלב בן יפונה לנחלה, אמר לו, זה הנחלה שלך, אתה רק צריך ללכת שם לראות, לרשת את האזור הזה. על כן הייתה חברון לכלב בן יפונה הכניזי לנחלה עד היום הזה, יען אשר מילא אחרי אדוני אלוהי ישראל. אלא שכלב, הנה וזו תמונה של מערת המכפלה בחברון, מספרים לנו שויורש משם כלב את שלושה בני הענק, את שישי ואת אחימן ואת תלמי. תמיד שמדברים בפרשת שלח לך על 12 המרגלים, ואמרו, ראינו שם ענקים. לא בטוח שמי שענק הוא באמת כזה איום צבאי גדול. אולי זה ענק מגושם שבקושי זז, אולי זה ענק טיפש שאפשר לשגע אותו ולעשות לו תכסיסים במלחמה. וגם אם לא, מה, אנחנו צריכים לפחד? יכולים, הנה עובדה, ראינו בהרבה קרבות של יהושע, שנראו חסרי סיכוי מבחינת מספר האנשים. בכל זאת יהושע עמד בהם יפה, כי כשהשם הולך בקרב מחנה ישראל, אז ההצלחה בסופו של דבר הם נוחלים אותה ומצליחים להביס את האויבים שלהם. אז גם בקשר לענקים האלה. אבל הוא הגיע למקום שנקרא דביר, שנקראת גם קריאת ספר. ואומר כלב, הוא כנראה לא הצליח כבר על האזור הזה להשתלט, והוא אומר, כל אשר יקה את קריאת ספר ולחדה, הוא אומר את זה לאנשים מהשבט שלו, משבט יהודה, ונתתי לו את אחסה ביתי לאישה. יש לי בת, שמי שינצח בקרב, אני אעשה, ייתן לו את הבת הזאת, והוא יוכל להתחתן איתה, והוא יגור בכל האזור הזה. הוא יהיה חלק משבט יהודה וחלק מהמשפחה שלי. וילכדה עותניאל בן כנז, אחי כלב. לכלב היה איזשהו אח, יכול להיות שזה אח ישיר, או אנחנו יודעים שכלב הוא בן יפונה, אז זה לא, אז בן כנז זה כנראה אחי כלב, הכוונה היא איזשהו בן דוד או קרוב, בקרבה מאוד קרובה, אבל לא בכך אח ישיר. ויתן לו את אחסה ביתו לאישה, מה שהבטיח כלב אכן קיים, והבת הזאת התחתנה איתו, ומאותה עת הם גרו בשכנות באזור יהודה. אחר כך אחסה, וזה אני פה לא כתבתי את הפסוקים, אחסה ביקשה שיהיה לה גם איזשהו מקום שיש בו גולות מים, שיש בו משאבי מים, כי האזור הוא בחלקו מדברי, אז הוא נתן לה את גולות עיליות ואת גולות תחתיות, איזשהם מקומות שיש בהם עיינות של מים. ובכך מסתיים הסיפור של כיבוש חברון וקריאת ספר. בעצם כלב בזה מסיים לקיים את הדבר שהוא הבטיח וכל כך רצה, ומסיים בעצם את המסע שלו עוד מהימים שהוא היה אחד מ-12 המרגלים. את ירושלים, אותה הזכרנו, אנחנו בהמשך הפסוקים רואים שהיא לא נכבשה בימי יהושע, ורק בימי דוד, בהמשך, בספר שמואל, אנחנו נשמע איך היא נכבשה על ידי צבא דוד, אבל יבוסי, זה העם היבוסי שחי בירושלים, הוא בדיוק דוגמה לעם כזה שעליו נאמר, מעט מעט אגרשנו מפניך. זה עם שחי שם עוד שנים רבות, מאות שנים. ורק בימי דוד הפכה ירושלים להיות של עם ישראל, ואחר כך הפכה להיות עיר הקודש, עיר שבה הקימו את המקדש. אבל כל אותם שנים זו הייתה בעצם מובלעת של עם שנקרא יבוסים, שחיו פה בתוך הארץ, הם לא הזיקו לבני ישראל, ובני ישראל לא הזיקו להם. עד כאן הלימוד שלנו להיום. דיברנו על חלוקת הנחלות, דיברנו על האופן שמחלקים דברים, מחלקים את הנחלה בגורל,
דיברנו על כך שבעצם החלוקה הזאת והכניסה של בני ישראל לאזור המכרה שלהם, זה לא משהו שקורה בבת אחת, אלא באופן הדרגתי, שיש אזורים שיקח להם עוד זמן להשתלט עליהם, ועמי הארץ הגויים חיים פה במובלעות שונות בתוך ארץ ישראל, אבל הדבר הזה הוא חלק מתוכנית אלוקית, ויקח עוד דורות רבים עד שכל אזור ארץ ישראל יהיה בידי העם הזה. אז תודה לכל מי שעקב איתנו בלימוד וככה עשה את המשימות והיה מרוכז והיה איתנו. אנחנו מתחילים לקבל פה איזשהו רושם ואיזושהי תמונה לגבי בני ישראל, איך מתקרבים לסיום ספר יהושע ולקראת מותו של יהושע, מתארגנים כעם אחד אבל שמחולק לשבטים. כל הכבוד, יישר כוח, נמשיך ללמוד ולאהוב את התורה.